שלי כותב. לאיזה להתחיל? לא. כן, תרגיע אותה. תרגעו. כי ככה גם אתם איתה בזה. הנה, רצה, אני דפתי. רואים. חכי, תוספת כולה, מה? איפה זה? אבל רגע, מאיפה פוצים? בוא נהיה עדינות. למה? לפחות היום. בוא עדינות. זה כן? איזה עדינות. תודה. תראי את זה למצלמה. איזה תותחית. יש כאילו אלה שלה. איזה תותחית. טוב, זה בייבי דול חמודה. איזה תותחית. תמיד אתה מאחורה, בלב. שימו לו שלוח לתחת. תלמי. החיצור חס. Sweet 16, happy birthday. תודה. אימא, איזה אחות. איזה אחות. יאללה, תמדדי. קדימה, נמדוד. איזה נמדוד? לא, היא נמדוד באמת. זו, איזה. נו, על זה, אז מה? את רואה שזה בתחת? כן. גם את זה, רגע. על הראש. הסתכלו כבר. תראי תמונה. את יכולה לצאת תמונה עם הווידאו. מתי להוריד? זה די איכותי הראש שלי. למה היה? בערך, היא זזה. איזה אחות יקרה. בוא, זה מגיע לחיבוק. מגיע לי חיבוק. מגיע לחיבוק. בוודאי. די, נו. איזה אחות. די, תפריע ברגע. הלך ה... כן, הלך הרגע, עזבי. אוי, נו, תודה. כן, אני יודעת. ביי. לא, בואי נגמור את זה יפה. לא שאני מזרה לה, גם חכי. בטח. אז אני מדברת בלכת. אני מזרה עדיין שררת, תראי שמישהו בתחת. וואי, איזה אחות. את נתן בווידאו? בסדר. יאללה, גם יודעת תצחקי. אני לא כזה... מה לא תעשה כן? הנה, הם חוץ לא הבינו בכמה אנחנו אומרות להם. כן. הלו. איזה יפה זה. תחכי, יש שוקולדים, תחכי. איזה מגניב. יש שם לך שנייה גם שרשרת לעגילים. איזה מגניב. זה חבל לב. באמת? בוא נראה. באמת? זה שכן פעם, את מגבת? זה ביחד? כן. אני אהיה פראית. היי, הבעיה שאני עקפתי בבד, אז לא עשו לי דבר כזה. איזה מאמן. תודה בנות. גילים, יש גילים גם. אוי, גם לכם מגיע חיבוק. שיט, לא רואים את המחיר. תביא לשיר להמשיך את הוידאו. אני אביא לך אוי, בנות. איזה חמודות אתן, תודה רבה. איזה חמודות. תודה לכם, איזה חמודות אתן. התערבות בקנות, זה מה שהיא הולכת לאכול. זה ערבוב של כמה דברים, אחרי שהיה לנו קצת משעמם. וזאת הכף שלה. וזה הפה שלה. קדימה. לא, יש תחמיץ תפוזים, זה יעבור. אנחנו עוד נצחק על היום הזה. קדימה שיר, קדימה. קחי מפית להקה. לא, קדימה, זה אוכל רגיל, מה יש לך? עם כמה דברים בתוך. תרמוז.
יותר מספוזים, מה זה? רוצה לדעת מה היה בתוך? טחינה, שאריות של שקשוקה, גבינה בולגרית, חמאה, 2, והכל מעורבב ככה. מעוך. תגידי ביי ביי למצלמה. Just another year, good in our eyes, you are the best. Gonna love you above the rest.
מזל טוב, נשיקות וחיבוקים, אוהבת המון המון המון. עדן יקרה, אני רוצה לאחל לך, תהיה לך שנה נהדרת, שנה שתהיי מלאת עוצמה, מלאת שמחה, שתצליחי, שתהיי יותר רגועה. תדעי שיש לך חברות טובות שאוהבות אותך, ועושות לך משהו נפלא. אז שתדעי שגם אני אוהבת אותך. שיהיה לך בהצלחה.